שלום לכם. תודה שאתם מצטרפים אליי. כאן אני עובד. כאן אני יושב וכותב את התחזיות שלאחר מכן אני משדר אליכם. אז אני בועז פיילר, וזאת התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 למאי 2016. הימים הם לא ימים קלים מבחינה כוכבית. האנרגיות שבשמיים הן אנרגיות שלוחצות אותנו, שדורשות מאיתנו להתפתח, להשתנות, להסתכל על הצל של עצמנו, להסתכל על הפחדים שלנו, להתגבר ולהמשיך הלאה. נגיעה במקומות האלה היא לא נוחה לאף אחד מאיתנו, והיום הזה, יום רביעי, הוא קצת יום שמותר בו להקשיב לרגש, מותר בו להתפרק, אבל צריך לשים הכל בפרופורציה. אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו בירח במוזניים, במרובע לפלוטו. זה זמן שבו הרגשות שלנו הם נהר מאוד שוצף וקוצף, ואנחנו חייבים לשים לב לזה, להיות רגישים לזה, לא להתעלם מזה. יש לנו גם יותר מאוחר מולות לאורנוס, ואנחנו חייבים לזכור שהרגשות שלנו הם לא משהו משוגע, הם לא משהו שאנחנו צריכים לפחד ממנו, הם לא משהו שאנחנו צריכים לנעול באיזה חדר, זה משהו שאנחנו צריכים להתייחס אליו, אבל להתייחס אליו ממקום גבוה, ולעדן אותם כשהם יוצאות החוצה, ולסדר אותם בצורה אינטקט, ועם הסתכלות על ההשלכות ארוכות הטווח של מה שאנחנו עושים היום. יש גם 150 לוונוס, ולאחר מכן הירח הופך להיות שחור משעה 6 בערב, אם אני לא טועה, אבל הוא עושה גם 150 לקירון בלילה. זה באמת, זה יום של זיכוך. זה יום שבו תרשו לדברים שצריכים לצאת או לצוף ולעלות על פני השטח, לצוף ולעלות, ותתייחסו אליהם באומץ, בענווה ומתוך הוקרת תודה. וחוץ מזה, האם יש לנו עוד דברים שאנחנו רוצים לדבר עליהם? לא. העיקר שיהיה לנו יום חיובי, שיהיה לנו יום חזק, שיהיה לנו יום שבו כשאנחנו נסתכל עליו אחורה, נוכל לטפוח לעצמנו על השכם, להגיד שהיינו בסדר. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.